ירחיים פנימיות בסקווטים, כאשר אנחנו עובדים עם הכדור כנגד הקיר, או לבד. ברגע שאני אקח את כפות הרגליים ויתה אותם החוצה, כאשר אני ארד, אני אעבוד על הירחיים הפנימיות. אוקיי? ואם אני אעשה את זה עם זה, בכלל אני מקבל פה, זה נקרא סומו סקווט, אוקיי? מן הסתם. וזה יופי של תרגיל, ישר מרגישים פה את העבודה. זה לאדקטורים, למקרבים של הירך. בסדר? בעיקרון התרגילי רגליים עובדים על כל שרירי הרגליים. זה תרגילים מצוינים. זה לגבי רגליים.